פרופסור זילברמן וברכות חמות על זכייתך בפרס וולף בחקלאות לשנת 2019. אנחנו נועה יואב ויערה, מכתב העת המדעי לילדים, Frontiers מדע לצעירים, שהוא הגרסה העברית לכתב העת הבינלאומי, Frontiers for Young Minds. זהו כבוד גדול לפגוש אותך, ונשמח לשאול אותך מספר שאלות כדי שילדים בארץ ובעולם יכירו את עבודתך החשובה. תחום המחקר שלך הוא כלכלה חקלאית. תוכל להסביר לנו מה זה אומר בעצם כלכלה חקלאית? כלכלה חקלאית זה יישום של כלכלה לפתור כל מיני בעיות של בחקלאות, באיכות הסביבה, באימוץ טכנולוגיה, בארצות מתפתחות, בניהול אנרגיה. זה למעשה, אתה לוקח את הכלכלה ואתה משתמש בה לפתור בעיות מעשיות. מה הביא אותך להיות חוקר וכלכלן חקלאי? האם התעניינת במדע בתור ילד? האמת היא שאני התחלתי בתור איש מחשבים וכתבתי תוכנית שכר ולמדתי כלכלה ואחרי זה פניתי למשרה בארצות הברית והמחקר הראשון שעשיתי הוא היה קשור בנושאים חקלאיים. אז אני כלכלן שהתחיל לעבוד על חקלאות. מה שעזר לי הרבה שאני הייתי בארץ עבדתי בקיבוץ. אז אני ידעתי את ההבדל בין פרה ותרנגולת. אני הייתי תלמיד טוב. אפילו אף ילד לא אומר שהוא מתעניין במדע, אבל אני חושב שבדיעבד אני רואה שאני התעניינתי במדע וזה היה לי מאוד מעניין. תמיד זה היה מרתק. אז אני תמיד אהבתי את זה למרות שלא ידעתי שאני מתעניין במדע. לא הייתי מודע לאף אחד אם היה שואל אותי אם אני מתעניין במדע, אבל האמת היא שמאוד התעניינתי בזה. אתה פיתחת מודלים כלכליים בתחומים כמו מים, הדברת מזיקים, הנדסה גנטית ועוד. אילו השלכות יכולות להיות לשימוש במודלים שלך? תוכל לתת דוגמה אולי? בטח, תראי. אחת השאלות הבסיסיות היא שאתה מאמץ דריפ איריגיישן, טפטוף. האם זה חוסך, תמיד זה חוסך במים? ואחד המודלים שלי אומר שלא בהכרח. כי הרבה פעמים בטכנולוגיה הקודמת לא השתמשת בהרבה מים, כי זה לא היה שווה הרבה, ועכשיו אתה מגדיל את השטח ומשתמש בהרבה מים. דריפ תמיד מגדיל יבולים, אבל לפעמים הוא לא חוסך במים. עכשיו, בנושא של ביולוגיה טכנולוגית, שזה נושא הרבה יותר משמעותי, המודלים שלי מראים שהרווח החברתי מהטכנולוגיה הזאת הוא עצום, ולכן הרבה פעמים זה שווה את הסיכון הסביבתי שאנשים טוענים שהטכנולוגיה הזאת גורמת. ככה שהמודלים האלה שאתה מיישם אותם עוזרים לך לפתור בעיות. האם צריך ביולוגיה טכנולוגית? אני אומר כן ברוב המקרים, לפעמים לא. חומר ההדברה, מתי הוא משתנה, מתי כדאי להשקיע בו, מתי לא. איפה כדאי לאמץ טכנולוגיה? לא, טכנולוגיה לא מאמצים בכל מקום. אז בסופו של דבר אני נותן איזה חוק ואני מודל מתמטי או גישה מתמטית שנותנת הנחיות לקבל החלטות. לסיום, תרצה למסור משהו לילדים שרואים אותך היום? הדבר הכי חשוב לילדים הוא שמדע ולמידה זה כיף. ודבר נוסף שהוא נורא נורא חשוב, שזה עזר לי המון בחיים. אני גדלתי בשכונת מקור ברור בירושלים, אני לא יודע אם אתם מכירים אותה, אבל זו תכונה שהייתה אז מאוד ענייה, היום היא גם ענייה והיא גם מאוד דתייה. ורוב החבר'ה שהיו איתי, עובדים קשה ולא מרוויחים הרבה. אני גם נהנה מהעבודה שלי, גם יש לי הכנסה טובה, וזה הכל בגלל זה שהייתי תלמיד טוב ולמדתי, והכי חשוב שאני נהנה ממה שאני עושה. אז לעשות מדע זה מפתח לחיים, אבל זה צריך הרבה עבודה, ולפעמים זה קשה, ולפעמים אתה חושב שאתה נכשל, אבל אם אתה מתמיד ואם אתה מוכשר, ואם יש לך כיף, אם אין לך כיף אל תעשה את זה, צריך כדורגל. אנחנו מודים לך מאוד על השתתפותך ברעיון זה, ושוב, הרבה ברכות על הזכייה בפרס.